ובארבע אחותי בחוג אומנותי אבלה ממש הרוג ישן על הספסל בחוג אבלה, אימאלה כבר הראש שלי מלא אין לי כוח, אין לי כוח לא נשאר מקום במוח אם זה כיף ואם זה תנו אז לכו אתם לחוג אני לא רוצה תלכו אתם בסדר, אני באה ביום בית ממש בשתיים זו לזו נותנות ידיים והולכות אני ודסי יחד לבלט הקלאסי אמא באותו היום במצב ממש היום כשאנחנו בבלט לאחי יש לו בסקט וברוב גלגליות ומיה ממש אידיוט ובארבע אבטס למגרש ולמתנס להביא לשם אותי ולזרוק את אחותי הבלט היא מלא כבר הראש שלי מלא אין לי כוח, אין לי כוח לא נשאר מקום במוח אם זה כיף ואם זה תענו אז לכו אתם לחוג אני אמרתי שאני לא בא פעם אני לא משנה את זה זהו, אני נשארת בסדר, אני בא, חכו לי ג' ד' ה' וב' לא שונה הוא המצב התעמלות אומנותית חשיבה יצירתית עוד שלוש, ארבע שנים נהיו כולנו גאונים תרום חליל ומוזיקה שירות תרום לפיזיקה לוגו וגם ריתמיקה חלילית ומיניקה שחמט וביולוגיה ודה וטכנולוגיה ובוא לגרפולוגיה וחוג ארכיאולוגיה אמייל וג'ודו ובלט טיפולי נייר טואלט ובבית הקירות מחוסים ביצירות ונראה כבר חי האל